אנחנו רואים משיח בחנוכה, משיח, משיח, איפה הוא? כמי שלא מסתכלים טוב, ממש בסמוך מופיע בפירוש המילה תשובה. בשם כך נראה לכם עכשיו טבלה, פעם אחת בתורה תשובה גאולה, גאולה תשובה, נראה. בכל זאת, ממש פעם אחת, שמלמדת את מה שהרמב״ם אומר, אין ישראלים נגלים בתורה, הוא כבר הבטיחה תורה שיחזרו בשבוע בסוף הגלות. אם כן נראה את הרמב״ם קום, ואחר כך תבלה. אם כן, לפני הטבלה נראה פרק שביעי, הלכות תשובה, ספר המדע, משנה תורה לרמב״ם, ספר חשוב כדאי. לקרוא את הפרקים שם לגבי תשובה. בכל זאת, בהלכה ה' הוא אומר ככה, כל הנביאים כולם סיבו על התשובה, ואין ישראל נגלים אלא בתשובה. הוא כבר הבטיח התורה שסוף ישראל לעשות תשובה, בסוף גלות, ומיד אין נגלים, שמה הבעיה? כי יבוא אליך כל הדברים האלה, ושבת את השם אלוקיך, ושב השם ישבתך. וכן, מי יודע מה תהיה הסיבה שכל ישראל יעשו תשובה? מי יודע אם זה לא מלחמה חס ושלום עם איראן שמאוד אימננטית. וכך היה ששת הימים, אבל כמובן תשובה מתוך אחרי מלחמה, הרבה נפשות. וכן, היה מאוד כדאי לחזור לפני זה. וכן, נראה טבלה מעניינת ביותר, פעם אחת בתורה, תשובה, גאולה, כשיש תשובה יש גאולה. אם כן נראה את הטבלה, דבר ראשון, פה מופיע, כפי שאתם רואים, פעם אחת תשובה, גאולה, גאולה, תשובה, בפירוש אפשר לראות, גאולה, תשובה, מעניין, שאם ניקח את הנון הזאת, יש פה נגאל התשובה, כמו נגאל בזכות התשובה. אבל פעם אחת בתורה, כן? וידבר השם משה, זה דברים דברי תורה. המעניין שמופיע פה באמת, המשיח על יד, המשיח, כמובן שעם ה-A המשיח, פחות סיכויים, בכל זאת מופיע המשיח ממש עם תשובה גאולה, גאולה תשובה. בכל מקרה, בשביל התורה צריך, בשביל תשובה צריך גם את התפילה, מופיעה פה תפילה, וגם שמירת השבת, כמובן, חשובה מאוד. אמרנו בזכות השבת, זה היסוד של עם ישראל, וידוע שישראל חיללו את השבת במדבר, מיד בעמלק, ויש לנו כבר בעמלקים, איראן, ג'יהאד, כל אלה שמחכים להשמיד אותנו, אנטישמיות. כן, שבת שבתון, תורה, תפילה ותשובה. תביא לנו את הגאולה, נו מה נעשה? שיש לנו את הליברמנים, יש לנו את האלה שנגד התורה, שעושים מקום נגד מצוות התורה, שהם היסוד של עם ישראל, כן? רוצים משפחות טהורות טובות, צריך את הנידה, או אם מה קוראים כאלה שבשרינו, יושבים מנידה. טוב, לא נדבר על זה פה. אבל איך שלא יהיה, זה היסוד של צרת עם ישראל, ושנשים מקפידות על זה, אנחנו לא בטענה על זה. אני אומר שיש השלוקיכם, כן, יש לנו את השם, ונותן לנו את התורה, ואותה צריך לקיים, ואז יזכה, גאול יגאל, הקשוח הוא מבטיח, גאול יגאל פעמיים, כן, מבטיח, ויבוא בן ישי, מעניין, בן ישי מופיע פה, כל שמירת השבת, שמירת התורה, תפילה, אמונה כמובן, וזה יביא את ישראל כמובן לגאולה. טבלה מעניינת ומאוד משמעותית, מאוד חשובה. דרך אגב, מופיע פה אמנם קצת רחוק, אבל מופיע פה גם מי שיביא את התהליך הקודם לגאולה, שזה בן יוסף. אמרנו שבן יוסף זה בעצם כל מי ש... יש בו, כמו, מסייע לישראל, להתנחל בארץ, להתיישב, כל הדברים שעוזרים לו
מתקיים בארסו, לכן אפילו קורש נקרא על ידי הקדוש ברוך הוא משיח השם. אמרנו שהרבה רמזים גם לנתניהו יש, בגלל שעזר והוא ראש הממשלה שהעריך הרבה. אולי באמת זה בזכות תפילת הרבה, לא יאומן, לפני הרבה זמן, יותר מ-10 שנים. הוא אמר לו שהוא יהיה, יאריך ימים בעזר, וזה יתקיים. אני מקווה שיתקיים עד שמשיח יבוא. בכל זאת, סבלה משמש, היא מאוד פעם אחת בתורה, גאולה, תשובה, עם המשיח, עם בן אישה, פתחה גאול, יגאל, והרמב״ם, כדי ללמוד את הרמב״ם טוב, כן, חשוב מאוד ללמוד רמב״ם. ואז נראה ונבין את מה שקורה, ולא נתלונן, המשיח לא בא, כן, המשיח לא בא, עשית תשובה, שמרת השבת כמו שצריך, שמרת את תורה, קדושה, כבר הבטיחה תורה שיחזרו, אבל אין ישראל נגלים, אלא בתשובה.